סיף ככה עשית לי. בואו נקי מטפתי פה אחי. הקפיצה? הקפיצה? כן, מה זה? יש בור כזה, זה איך? כי מטפתי. אבל התחבא לי בסיבוב. אה, שקריאה. חבר'ה, אתם מעכבים פה וחם. מה אתה? אוכל יפה, כל הכבוד, אליון. כל הכבוד, אליון. מה זה? אחי נהיה מטוס. רגע, רגע. נה, לאן אתה הולך? זהו, אתה שם בור, שלא תיכנס אליו. אליון, תיסע והוא יעלה כאילו.